הפטרת בית חנן. נחמו נחמו עמים, יאמר אלוהיכם, דברו על ירושלים וחילו אליה, כי מלאה צבאה, כי נרצה עבונה, כי לקחה מיד אדוני, כי פלאים מכל חטאותיה. כל קורא במדבר פנו דרך אדוני, ישרו בערבה מסילה לאלוהינו. כל גיא ינשא וכל הר וגבעה ישפלו, והיה העקב למישור והרחסים לבקעה, ונגלה כבוד אדוני, וראו כל בשר יחדיו, כי פי אדוני דיבר. כל אומר קרא ואמר מה אקרא, כל הבשר חציר וכל חזו כציץ השדה, יבש חציר נע בציץ, כי רוח אדוני נושבה בו, אכן חציר העם. יבש חציר נע בציץ, ודבר אלוהינו יקום לעולם. על הר גבוה עלי לך מבשרת ציון, הרימי בכוח הולך מבשרת ירושלים, הרימי אל תיראי אמרי לערי יהודה, הנה אלוהיכם, הנה אדוני אלוהים בחזק יבוא וזרועו מושללו, הנה שכרו איתו ופעולתו לפניו, כרועה עדרו ירעה בזרועו יקבץ את אלהים, ובחקו ישא עלות עיניהם. ממדד בשעלו מים ושמים בזרת תיקן, וכל בשליש עפר הארץ ושחר בפלס הרים, וגבעות במוזנאים. מי תיקן את רוח אדוני ואיש עצתו יודיענו, את מי נועץ ויבנהו, וירמדהו באורח משפט, וילמדהו דעת ודרך תבונות יודיענו. הן גויים כמר מדלי, ושחק מוזניים נחשבו, הן איים כדרך איתור, ולבנון אין די בער, וחייתו אין די עולם. כל הגויים כעין נגדו, מאפס בתוהו נחשבו לו, ואל מתדמיון אל, ומה דמות תואר בחולו. הפסל נסח חרש וצורב בזהב ירחענו, ורתוקות כסף צורף. המסוכן תרומה אצלו יקרא יבחר, חרש חפה מבקש לו להכין פסל לא אימות. הלא תדעו, הלא תשמעו, הלא הוגד מראש לכם, הלא הבינותם במוסדות הארץ. היושב
הארץ ויושביה כחגבים הנוטה כדג שמיים וימתחם כאוהל השבת הנותן רוזנים לעין שופט ארץ כתוהו עשם אף בר לא טעו אף בר זורעו אף בר שורש בארץ גזעם ורומן השף בהם ויבשו שערה כקש תסעם ואל מית דמיוני ואשווה יאמר קדוש שאו מרום אליכם ומבר אלם המוציא במספר צבעם לכולם בשם קרא מרום עונים ואמיץ כוח איש לא נעדל גורלנו אנו הצבאות שמו קדוש ישראל.